להתרגש מבוטן. היי, אני אלין. נעים מאוד. אלין שלמה, מתקשרת ומדריכה רוחנית לאנשי עסקים ופוליטיקאים. הייתי בטוח שאני הולך לפגוש איזה מכשפה עם כל הרבה. לא, אני נראית לך מישהי לא עם הרגליים על הקרקע? לא, את חמודה, את יודעת? יש בך משהו נורא מזמין. בוא תשתדל להיות מרוכז רגע. אני מרוכז בך, אבל את קצת מדהימה אותי. אני כן אשמח לשמוע על הקריירה. אני מתקשרת בעזרת שיטה בלעדית המסתמכת על נומרולוגיה קבלית וגימטריה. מה קרה עם האבא בין 2011 ל-12? וואו, מאיפה את מכירה אותי? זה מפתיע אותי שברמת דיוק כזאת הגעת לשנים האלה, זה מדהים. אני יודעת את כל זה מהצופן הגורלי שאני פיתחתי, שיטה של חספרים, להיכנס לעומק יעודו של האדם. יש לך נגיעה למספר 7 שקשור לבית שלך? אני גר בדירה 7. אבל תתאכזבי כשתתאכזבי. ביי. הגיע רגע התחזית המפורטת, כמובן. איתנו אלין שלמה. אל תפחידי יותר. לא, אני לא. אל תגידי משהו קיצוני. חוץ מתקשורים, אני משתתפת בתוכניות טלוויזיה רבות. אני בעלת טור אישי ומעריב סגנון. בימים אלו אני כותבת טור על עולם התקשור. אני דוקטור. דוקטור לתקשור. אני מודרכת לתאר את הבית. את חזקה מאוד חיצונית. לפני את רגישה יותר מדי, לוקחת הרבה דברים בתוך לי בחישלך. תחום נוסף ומאוד מאוד קרוב לליבי הוא איתור הנעדרים. נפגשות בנסיבות האלה. אמא שרוצה לדעת מה עלה בגורל הבן שלה. ואת הכאב שהיא חשה כרגע, אני מרגישה אותו גם. זה החלק הכואב במקצוע שלי. כשאני לא עובדת, אני גרושה וטוב לה. אנחנו שמחים בחלקנו, בוטן. אני לא מחפשת אוויר. משחקי אילוף. הוא ספר על מתקשרת שנכנסת לראש של אנשים וחווה את האורגזמות שלהם. אני מתה על העבודה שלי. תחום העבודה שלי מאפשר לי לפגוש המון אנשים.